מה ההיגיון לטבול דווקא במקווה טהרה? מה, האמבטיה שלי בבית לא מספיקה? אני אשפוך עליי מלא מים ונראה לי שזה מספיק בהחלט. אדם אחד רצה להוקיר טובה לרופא שלו שליווה אותו בתקופה קצת קשה. הוא היה אסיר תודה לרופא שלו והוא החליט לקנות לו מתנה. הוא חשב וחשב ועלה לו רעיון מדהים. הוא שם לב שכל הזמן הרופא שלו לפני טיפול ואחרי טיפול שוטף את הידיים בחומר נוזלי עם ריח חריף שהוא פשוט לא סובל. אז הוא החליט לתת לרופא שלו מתנה בקבוק של בושם יוקרתי שיהיה קצת נעים, שיהיה מרענן. כמובן שהרופא צחק עליו, כי הוא באמת לא מבין שהחומר הזה הוא מחומר מחטא. החומר הזה מחטא טוב טוב את הידיים ומשמיד את כל החיידקים, וזה בעצם חומר חיטוי. האמבטיה והמקווה, אולי בעין שלנו, אין ביניהם שום הבדל. אבל בורא עולם הבטיח בתורה הקדושה, אך מעיין ובור מקווה מים יהיה טהור. האמבטיה לניקיון של הגוף. המקווה זה לנפש. כמו שאת לא מבינה כל כך את ההבדל, את גם לא מבינה מה שזה עושה לך. כמה שזה מרפא אותך ומחדש אותך, ואפילו שאנחנו לא כל כך מבינות, מהמקווה הם מים ממקור טבעי, אל מי גשמים שירדו ישר מן השמיים, אל הקרקע, ולא התקבלו בשום כלי אחר. וכל זמן שהם מלמעלה, מהשמיים, אל הקרקע, ישירות, הם עדיין מחוברים למקור טבעי וטהור ונקי. לפי הקבלה, מים מבטאים חסד. מים זה ראשי תיבות, מלא ידינו מברכותיך. מים זה ראשי תיבות, מאושר מתנות ידיך. את מבינה, כל המתנות מהידיים של השם, והברכה, המלא מלא ברכה, זה הכל במים. ההבדל בין המים באמבטיה שלך, בבית, לבין המים התיאורים האלה, זה כמו שני פרחים. פרח אחד שמחובר לאדמה, ופרח אחד שכבר כתפו אותו. הם יכולים להיראות אותו דבר, ואפילו הפרח הכתוף יכול להיראות יותר טוב בתוך אריזה יפה או בתוך כלי מהמם. אבל ההבדל ביניהם הוא אדיר. אחד מהם מחובר לאדמה, מחובר לחיים, והוא ימשיך לחיות. הוא ימשיך לצמוח ולעלות. והשני ממש בקרוב ינבול ויעלם. ברגע שהמים נתלשים מהמקור, הם מאבדים את כל הסגולות המתארות, וכל זמן שהם מחוברים למקור, מלמעלה אלייך, פועמת בהם קדושה וחיים. טהרה וגעגועים.